תערוכה ישראלית ראשונה של אומנות מחשב מוצגת בימים אלה ברשת המחשבים הבינלאומית אינטרנט. מיליוני בני אדם בעולם מחוברים לרשת המשתמשים בה בקביעות להעברת מידע. לאחרונה מועברות ברשת המחשבים גם תערוכות כמידע ממוחשב לכל דבר. כרמית יעקובסון מדווחת על האומנים הישראלים בתערוכה הממוחשבת. בשנות ה-2000 הטיול במוזיאון כבר יחשב אולי לפסק. בלחיצה קטנה על העכבר אתה קופץ לפריז ובוחר באיזה אתר לבקר. כבר היום יש כמה מוזיאונים המציגים את אוספיהם ברשת. מה שקיבלנו כאן זה מוזיאונים בפריז, כאשר יש לנו כאן רשימה של מספר מוזיאונים, ניכנס לדוגמה ללובר. המונליזה, עדיין לא בצבעים טבעיים, כבר ברשת האינטרנט. גם אבי רוזן, מהטכניון בחיפה, החליט להציג ברשת המחשבים הבינלאומית אומנות מחשב ישראלית. והמחשב גם פולט מידע כמה כבר ביקרו בתערוכה. בדוגמה התערוכה הזאת, בשבוע הראשון לפתיחה שלה, צפו בה יותר מ-2,500 אנשים מכל רחבי העולם. המחשב הוא הכלי בו יוצר האומן את עבודותיו, אבל הוא גם כלי ההצגה. הקשר הישיר לקהל, ואולי האפשרות היחידה לאומנים שלא שייכים לממסד או לקליקות התרבותיות להציג. והשאלה היא, אם בזאת הגיע לסיומו תפקיד האוצר במוזיאון. אני חושבת שלמרות שיש את האלמנט, אלמנט החופש והאנרכיזם שקיים היום ברשת, עדיין ידברו אומנים לאומנים ועוצרים יארגנו עבודות של אומנים ואומניות וכו'. ולמרות הקדמה הטכנולוגית, ספק אם נהיה מוכנים לוותר על המפגש כמו זה עם האומן ועבודתו. כמו גברת מרי פיי, חיקויים.